תשמעו, אנחנו חיים בימים מחורפנים. כולם כועסים, כולם מפחידים, הכל מתוח, ובדיוק בזמן, שבוע הבא יש יום שבו כולם לובשים בגדים דליקים ומעיפים נפצים. שמח בקיצור. ובמקרה יש לי סיפור שמתאים בדיוק לתקופה כזאת. מעשייה תימנית אמיתית שסיפר לי חבר של אבא שלי נרי, בעודם לועשים גת עד עילפון. נרי זה קיצור של נריה, ויש לו בן בשם מני, זה קיצור של מניקור, וכשמני היה בן 17, לפני 20 ומשהו שנה, הוא ישב עם החבורה שלו במסעדה ביפו, ולידם ישבה חבורה אחרת של בני 17 אחרים. המצב הזה היה כמובן בלתי נסלח, ולכולם היה ברור שחבורה אחת צריכה למות. עכשיו, מי שמכיר סיטואציות כאלה, יודע שבשלב הזה, בנים משתי החבורות זורקים מילים לחלל האוויר כדי לצבור מספיק עצבים ואדרנלין שיגברו על הפחד, וכשכולם מסיימים להיטען, הם מתחילים את המכות. באותו יום במסעדה היה סועד נוסף שלא שייך לאף אחת מהחבורות. תימני אלמוני שהבין את המצב וחש שאלימות מתקרבת ופשוט נעמד והתחיל לצחוק על כולם. על כמה מגוחך זה שהם מנסים להתחיל ללכת מכות, ועליהם כחבורות ועליהם כבודדים ועל הפרצוף שלהם, על כל מה שהיה אפשר כדי לשבור אותם מצחוק. הם לא הצליחו לצבור עצבים מרוב שהוא הצחיק אותם, עד כדי כך שהם החליטו לבטל את המכות ואפילו סיימו בסבבה אחד עם השני. תחשבו, האיש הזה לא היה חלק מהמכות. הוא היה סתם עובר אורח. הוא היה יכול להמשיך הלאה ולתת לבנים האלה לקרוע אחד את השני, אבל הוא בחר להזכיר להם שחבל, כי זה כואב. וכולנו אנושיים, וכולנו מכוערים, וכולנו יותר דומים אחד לשני ממה שאנחנו חושבים. יש יותר מדי אנשים במדינה היום שכועסים על אנשים אחרים שהם לא מכירים, וזה חבל. כי יש בינינו פערים עצומים שחייבים לגשר עליהם, אבל אם מישהו חושב שהחשדנות הזאת תעזור איכשהו, הוא טועה. הדרך היחידה להגיע להסכמות היא לזכור שכולנו אנושיים ומכוערים ומצחיקים ומביכים, ואפשר לצחוק עלינו ואחד על השני. בדיוק כמו אותו תימני אלמוני מאותו סיפור חשוב. שאגב, כנראה שכדאי שנקשיב לו, כי מאז אותו תימני כבר הספיק להצחיק עוד מיליונים של אנשים מכל הסוגים, ולהפוך אולי לקונצנזוס הישראלי האחרון. שנים אחר כך הסתבר שהתימני הזה היה שחר פאקינג חסון.